תמיד התכונות שלנו יהיו עם הרשאת פרייבט. בואו נסתכל על הדבר הבא. ישנם מקרים בהם אין צורך בבדיקת תקינות עבור ערכי התכונות. למשל, עבור מחלקה פרסונה מייצגת אדם שתכונותיה הם שם ותעודת זהות, כאשר אין כרגע צורך בהגבלת תקינותה, למשל, מספר הספרות בתעודת הזהות. אז הנה הקלאס פרסון שלי, ולכן אני מגדירה את ה-name ו-ID תחת הרשאת פאבליק, כי בעצם אני לא צריכה שום לוגיקה מאחורי מתעודת הסט. ואז בעצם, כאשר יש לי איזשהו מיין, אני מגדירה איזשהו פרסון P, ואז אני יכולה לפנות ישירות לסודות שלו, ולשים ערכים, אני עם STR קופי מעתיקה מחרוזת, ועם P.ID עושה השמה רגילה לתעודת הזהות. עד לפה הכל טוב והכל נחמד. עכשיו, אבל מה אם פתאום נחליט שמספר תעודת הזהות חייב להיות 9 ספרות? נצטרך להתקן את המחלקה, והמיין שלנו כבר לא יתקמפל, וזה הולך להיות קצת מבאס, שימו לב. אז הנה המחלקה פרסון, ובגלל שיש לי עכשיו בדיקות תקינות, רק הנה נמצא תחת הפאבליק, וה-ID תכף יהפוך להיות כאן תחת הפרייבט. אוקיי? ואז אנחנו גם צריכים בעצם להוסיף מתודת get-ID ו-set-ID, כי בגלל שהוא פרייבט כבר לא ניתן לפנות אליו ישירות. והנה ה-get-ID שלנו, והמתודה set-ID בעצם הולכת לספור כמה ספרות יש ב-I הזה, אז היא מגדירה איזשהו קאונטר, והיא אומרת את הדבר הבא, נשים את I בטמפ, כי נראה, היא הולכת להרוס את I בגלל הקיצוץ, וכל הטמפ גדול מ-0, אנחנו בעצם מקצצים ספרה ימנית ומגדילים את הקאונטר, זאת אומרת שבסוף אנחנו יודעים כמה ספרות יש ב-I, קאונטר יכיל את הערך הזה, ושואלים, אם קאונטר שווה שווה ל-9, אז באמת נרצה לבצע את ההשמה, ובתוך התכונה ID לשים את I ולהחזיר true, כי אמרנו שמתודות set יחזירו בול, else, זאת אומרת שמספר הספרות הן לא 9, לכן אנחנו לא נבצע השמה לתוך התכונה ID ונחזיר false. ועכשיו, מה שכבר קורה, זה שהמיין שהיה לנו קודם כבר הפסיק להתקמפל, שימו לב, ה-ID כבר, הוא כבר לא בהרשאת פאבליק, זאת אומרת שלא ניתן לגשת אליו ישירות. אני אקבל כאן שגיאת קומפילציה, שבעצם אומרת person ID cannot access private member declared in class person. עכשיו, זה ממש ממש מבאס, אני כתבתי את המיין, אני לא עשיתי שום שינוי, וקוד שעד לפני דקה עבד לי, פתאום הפסיק לעבוד, בגלל שהמתכנת שכתב את המחלקה person החליט שתכונה ID צריכה להיות בפרייבט. כלומר, אולי יכול מראש לחשוב שצריך לוודא שב-ID יש 9 ספרות? אז זה מבאס, אבל זה גם קורה בעולם האמיתי. ואנחנו רוצים בעצם למצוא מנגנון שלא נצטרך לעשות את השינוי הזה במיין באמצע החיים. ולכן התכונות שלנו תמיד יהיו פרייבט. אפילו אם בעת כתיבת המחלקה אין הגבלות תקינות על תכונה, תמיד נשים אותה עם הרשאת פרייבט ונספק מתודות set ו-get. שתי סיבות מרכזיות לאופן כתיבה זה. סיבה ראשונה בעצם, שאם בעתיד תתווסף בדיקת תקינות, מי שמשתמש במחלקה לא יצטרך לשנות את הקוד שלו, שכן כבר מראש הוא ישתמש במתודת הסט, וכל שינוי בתוך גוף המתודה יש שקוף מבחינתו. שזה בדיוק מה שכרגע ראינו שהיה לנו במיין. בגלל שלא הייתה מתודת סט לסט ID, במיין הייתה פנייה ישירה לתכונה ID, וברגע שהוספנו מתודת סט היה צריך לשנות את המיין. אילו מראש במחלקה פרסון היו שמים את ID בפרייבט והייתה מתודת סט שעושה סתם שמה בלי בדיקת תקינות, במיין לא הייתי צריכה לשנות שום דבר, כי בכל מקרה המיין כבר משתמש בסט. סיבה מספר 2, אחידות, כך שפנייה לכל התכונה במחלקה תהיה באופן זה באמצעות שיטות סט או גט. כי תארו לכם שחלק מהתכונות הן פאבליק וחלק פרייבט, אז לחלק מהתכונות אני צריכה לפנות עם שם האובייקט נקודה, ולחלק מהתכונות אני צריכה לפנות באמצעות סט. עכשיו, זה נורא מעצבן שכאשר אני באה להשתמש באיזושהי מחלקה של מישהו, שאין אחידות שאני צריכה רגע לזכור, רגע לתכונות האלה אני פונה ישירות, ורגע לתכונות האלה אני פונה באמצעות סט. אז בגלל שתי סיבות אלה, התכונות שלי תמיד תמיד יהיו בפרייבט. ידחו תכונות שהן פרייבט. בהמשך נראה כיצד ניתן לתת ערכים לתכונות האובייקט אם ידחו לו. כרגע הוא נולד עם זבל, ובהמשך אנחנו בעצם שמים ערכים באמצעות מתודות סט. וכרגע כאשר האובייקט יוצר את השדות שלהם בעצם מזובלים. וכמו שאמרנו, נקפיד שהתכונות שלנו יהיו פרייבט, גם אם כרגע אין שום בדיקת תקינות שצריך לבצע על השדות. רוצים לראות את כל תכני הקורס מוקלטים? כנסו לקישור שנמצא בתיאור ותקבלו את כל הפרטים. מחכה לכם!